אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לעונה השנייה של חיי היוטיובר. אז אנחנו חברים עומדים על 3,128,000 רשומים. המטרה שלי עכשיו זה להגיע ל3.5 מיליון. זה עדיין לא יהיה מספיק בשביל לעקוף את סידני, אבל אנחנו ממש מתקרבים. אנחנו כבר פחות ממיליון, אנחנו בערך משהו כמו 700 ומשהו אלף עד שאנחנו נגיע אליה. עכשיו, בנוסף מה שאני רוצה לעשות היום, אני רוצה להמשיך לשדרג את העמדה השלישית בשביל קרלו. בינתיים, שאני אגיד להם לעשות סרטון על ההתחלה לכל האנשים, אני רוצה ללכת ולהשלים את הקורס האחרון שיש לי. בעצם יש לי את הקורס הזה של תיקון מחשבים בדרגה השלישית שלו. אז אני אלחץ על זה ואני רוצה פשוט לסיים את כל הקורסים בעצמי. לא שאני כל כך צריך את הקורס הזה, ואז אנחנו כמובן נמשיך לאמן את, את דווין. עכשיו, הסרטון בינתיים שלה כאן, של סידני, יחסית מכניס לי לא רע. אז אני ממש שמח. בינתיים אני אגיד לו שיעשה סרטון, ואם אתם זוכרים, אז בעצם קניתי את השיר הזה שהוא שיר מטורף. יש לו 5 כוכבים והתעניינות 100. אז אנחנו ננצל את זה ואנחנו נגיד לו לעשות סרטון. אז אני עושה אלקטרו ואני עושה גרוב בוקס. ונראה עם הקורסים שהוא למד בפרק שעבר, שהוא למד הרבה קורסים. אני מקווה שזה ישתלם והוא ייתן לי איזשהו סרטון מטורף שיכניס לי מלא. נקווה. בשביל הבחור שכזה כרגע... אין לי איזשהו שיר שאני יכול להגיד לו לעשות סרטון על זה, כי זה כבר שיר לא טוב. אגב, אני יכול למכור את זה. יופי, ואת זה. יופי, מעולה. אז בינתיים אני אשאיר לו, אני אשאיר אותו בינתיים שיסתובב ולא יעשה משהו. מה שכן, אני יכול להגיד לסידני לעשות עוד סרטון על השיר הזה, כל עוד הוא גם סרטון ממש טוב. אז אנחנו נעשה קלאסיק ודיגיטל פיאנו. אתם רואים שכרגע השיר הזה מכניס לי ממש טוב רשומים. אז אני בינתיים אעביר את הזמן מהר עד שהם עובדים ומכינים הכל. אני בדיוק גם ממשיך ללמוד והכל. עכשיו אתם רואים, אנחנו כבר מתקרבים ל30,000 מסרטון של סידני, שזה מטורף. כבר הרבה זמן סידני לא הכניסה לי כל כך הרבה. ויש לי חברים, יש לי איבנט. אני חושב שזה האיבנט של של החברה שלי מריה. יש מצב? או, אני לא מאמין חברים. תראו את זה, אנחנו על יכטה. רגע, אני חייב לעשות רגע זום. זום אאוט. אומייגאד. לא חשבתי שהיום אנחנו נעשה את זה, כי לא היה לי אינדיקציה מתי בדיוק יש לי את האיבנט. אבל כאן חברים, זה כל היוטיוברים הכי נחשבים נמצאים כאן. טוב, אז אם אני כבר כאן, אז אני קצת, אני אדבר עם מריה והכל. זה אגב חברים, פעם ראשונה שאני נמצא במסיבה כזאת על יכטה, בעונה הראשונה לא היה לי את זה. אני חושב שבשביל שהייתי צריך לעשות דבר כזה, הייתי צריך באמת כנראה להיות חבר של מישהי שהיא כאילו יוטיוברית הכי טובה, כי עכשיו מריה היא מקום ראשון ברשימה של היוטיוברים, והיא הגיימרית הכי טובה, ובכלל היא היוטיוברית הכי טובה. מה? הוא הלך? אתם ראיתם מה קרה פה בדיוק? אני לא אמרתי לו ללכת הביתה. הוא הלך הביתה בעצמו. יופי, אנחנו כבר מתקרבים חברים ל3,200,000. אני מאמין שאחרי שתי הסרטונים של דווין ושל סידני, אנחנו נגיע ל200,000 ויכול להיות שגם נעבור את זה. זה כמובן גם תלוי ב... זה כמובן תלוי כמה הם יכניסו. אני אגיד לסידני עוד הפעם לעשות סרטון. רגע, לפני שאני טועה, אני רוצה לוודא שאני לא עושה פה משהו שיהיה בעייתי אחר כך. אז סידני, את עושה על זה. את עושה קאבר, מוזיקה קלאסית, דיגיטל פיאנו, קונטיניו. ו...
ועכשיו את תעשי על העמדה שלך, סטיישן 2. זהו, מקווה שעכשיו יהיה בסדר. אותו דבר דווין, אתה תעשה סרטון גם על זה. קאבר, אלקטרו, וזה, ואתה תעשה על סטיישן 2. סליחה, על סטיישן 3. זהו, מקווה שעכשיו יהיה בסדר, כי אתם רואים שזה הכניס לי רק 10,000 רשומים. לא יודע מה קרה לבחוצ'י כזה, אתם רואים מה קרה לו? נראה לי לא מרגיש טוב. מפתיע אותי שהמשחק הזה עדיין מלא בבאגים, והוא יצא לפני מלא מלא שנים. אני מקווה שחיי יוטיובר 2, כשאני אעשה אותו בערוץ, אני מקווה שהוא יהיה קצת פחות בשלב של הבאגים. טוב, אז אנחנו הולכים לסיפיו, קונים את זה. לאט לאט אנחנו משדרגים גם את המחשב הזה. באמת אני מתקדם טוב בשדרוג שלו. זה כמובן הכל תודות למלא כסף שיש לי. אוקיי, היא סיימה. הנה, אתם רואים סקור יותר טוב. אז אני צדקתי, זה קשור למחשב. זה לא קשור לשיר עצמו, כאילו מה שהיה לנו עכשיו. בואו נעשה פיקסיט. קיבלנו אקסטרה סאבסקרייב, קיבלנו 158,000 סאבסקרייברים על זה שהסרטון שלי היה לו בעיית אודיו ותיקנתי את זה. הזוי, פשוט הזוי. פשוט הזוי. בוא נעשה רגע, נבקש עזרה מהחברת תקשורת ונפרסם את זה. גם פה סקור יותר טוב, קצת פחות, אבל עדיין יותר טוב מהסרטונים הקודמים. יש לנו שלושה סרטונים ככה מוכנים פה לעלות, כאילו הם כבר בתוך יוטיוב. אז זה הולך להכניס לי, יכול שאולי יגיע ל-30,000, לא יודע. היא תגיע ל-30,000 בדוק. אוקיי, זה לא יגיע ל-30,000, אבל מה שמפתיע חברים שאנחנו מתקדמים ממש מהר. אוקיי, קיבלנו עוד הודעה. הוא רוצה למכור לי משהו ב-$50. בוא נעשה קול. קיבלנו חברים, קודם כל קיבלנו מתנה, קיבלנו סוקר בול, כדור. קיבלנו אקספיריאנס. וקיבלנו 10% יותר סאבסקרייברים. אנחנו חברים עומדים על 3 מיליון, כמעט 700,000. ואני אראה לכם שסידני, אני חושב שהיא לא התקדמה. לא, היא התקדמה קצת ברישומים, היא הגיעה ל-4 מיליון, היא הייתה בפרק שעבר 3 מיליון, איזה 900,000 בערך, פלוס מינוס, והגיע עכשיו ל-4 מיליון, אבל אנחנו עדיין ממשיכים להתקדם, ועוד מעט אנחנו נעקוף אותה, לא נשאר כמעט כלום. זהו, פתחתי את כל החבילות, אז אני אלך רגע לעשות גו שופינג ואני אקנה רגע לפני שאני קונה, אני רוצה רגע לקבל את הצפיות והכל מזה. אז 3,700,000, נייס. עם זה אנחנו כבר נהיה כמעט כמעט קרובים ל-3,800,000. אני ממש מבסוט מההתקדמות שלנו בפרקים האחרונים, שאנחנו כבר מצליחים להגיע ל-200,000-300,000 רשומים בכל סרטון שאני מעלה. אוקיי חברים, קניתי שיר לקרלו, אבל זה שיר לא טוב. כאילו הוא 2 כוכבים, אבל ההתעניינות היא גבוהה. אני הולך רגע לדבר עם קרלו, כי המוטיבציה שלו ירדה. יופי, מעולה. אז עכשיו אני אגיד לו לעשות make a video. עכשיו, מה שקניתי לו זה. הקטע שכרגע אין שום שיר שהוא תחת קטגוריית בלוז וכאלה, שזה מתאים לקרלו. וזה הבעיה שלי. כי כל השירים שלו הם בערך שאני יכול לקנות בשבילו. זה פחות או יותר 2 כוכבים, אולי בלחץ אני אמצא 3 כוכבים. אבל לא יותר מזה. אז לצערי הרב אני אהיה חייב פשוט לעבוד עם זה כרגע, עד שאולי פתאום הג'אנר הזה יתפוס תאוצה או משהו כזה. אבל כן, אז בינתיים נגיד לו שיעשה קאבר, תעשה על ג'אז ותשתמש בסקסופון, נעשה קונטיניו. אז הוא הולך בינתיים לעבוד על זה. אני כמובן אגיד לו שיעבוד על הסטיישן 4 2K, וכאן הכל סבבה. אז אנחנו נעשה אוטומטיק, נעשה נקסט,
אז אני לא מצפה שהוא יכניס לי הרבה רשומים מהשיר הזה. אוקיי חברים, אז קניתי לעצמי הפעם לא שיר ראפ, קניתי לעצמי הפעם שיר בלוז. כי ראיתי, אני אראה לכם גם את זה כאן, אם אני לוחץ על, על הדמות שלי, כאן רשום שכאילו אני ממש אוהב להשתמש במיקרופון, וחשבתי שאולי שירי ראפ יעזרו, מסתבר שלא. אז מה שאני רוצה לנסות, אני רוצה לעשות שיר שאני משתמש בגיטרה, לא במיקרופון או משהו כזה, ונראה מה קורה. אולי שירים כאלה יותר יעבדו? גם בלי קשר לא מצאתי שיר ראפ טוב בחנות, אז זה גם אחד הדברים שבחרתי את זה. אז בואו נעשה, רגע, אני אעשה פה ככה מהירות קטנה יותר. אז בואו נעשה New Music Video. אז קניתי לעצמי את זה. 4 כוכבים, התעניינו קצת לא טובה, אבל שוב, משהו של שיר בלוס כרגע לא עובד משום מה. כרגע המוזיקה קלאסית של סידני ממש, אני יכול למצוא מלא שירים, 4-5 כוכבים, התעניינות גבוהה, כל האחרים קצת פחות, אז זה כרגע הבעיה, אז אני חייב לעבוד עם מה שיש לי כרגע. אז אני אעשה קאבר, אני אעשה בלוז, ואני הולך להשתמש בבאס גיטר אלקטריק, לא, אני חייב להשתמש בגיטרה אקוסטית. כן, בוא נשתמש בגיטרה אקוסטית ונקווה לטוב, נעשה סטיישן אחד. כמובן שכאן אני אעשה את ה-3D, אני לא אעשה את הדבר הזה. ובוא נעשה סטארט ריקורדינג, נראה מה קורה, אני מקווה שהפעם זה יהיה קצת יותר טוב. אז אנחנו מתחילים עם האינטרו with 3D לוגו. יש לנו, המצלמה שלנו ממוקסמת. כאן אני חושב, גם זה בעצם האודיו ממוקסם. סידני, את מפריעה לי? אני באמצע סרטון. בוא נעשה את זה, כי אין לי כרגע משהו אחר. כל האחרים עם המינוסים. עכשיו כאן אני אעשה את זה. זה ייתן לי קצת ביצועים. עכשיו כאן אני אעשה את זה, אני יודע שזה לא קשור לכלום כאן, אבל זה ייתן לי לפחות את הפוינטס בירוק. כאן אני אעשה את זה, זה ייתן לי עוד יותר פוינטס כאן, אנחנו בעצם סגרנו את זה. מה שנשאר לי לעבוד עליו זה הביצועים כאן, אז אני אעשה funny comment. עכשיו הוא מפריע לי באמצע הסרטון, אשכרה בא וישב עליי, מה היגיון? בוא נעשה את זה, אז ייתן לי פה פוינטס. או, זה טוב, בוא נעשה את זה, כי ככה זה ייתן לי גם פוינטס כאן וגם גם פוינטס כאן. כאן אני אעשה new cards ואני אשתמש בדבר הזה. כאן אני אקח את זה, כי אז לא יהיה לי שום דבר עם מינוסים. אני חושב שהסרטון הזה אמור להיות סביר, אני לא יודע כמה אני אקבל עליו רשומים והכל, אבל אני חושב שהוא אמור להיות סבבה. בוא נעשה את זה. וכקלף האחרון אני אעשה wave goodbye, זה ימלא לי את כל הפוינטס, אני לא חושב שאני אצטרך להשתמש משהו בעריכה. אז בואו נראה איך אני הולך לערוך את זה עכשיו כמה שיותר טוב. אוקיי חברים, אז הגעתי למשהו כזה. עכשיו, מה בדיוק קרה אני לא יודע, אני רוצה ללכת למסיבה. הייתי באמצע עריכה וזה העיף אותי זה העיף אותי פשוט מעריכה. זה פעם ראשונה שזה קורה לי שהמשחק מעיף אותי מעריכה. ממש מוזר.
אני, טוב, אם אני כבר כאן, אז אני אשאר קצת. אני מקווה שאני אוכל, לחזור לעריכה ולערוך את זה. אוקיי, נראה לי שמספיק. אני כמעט פה במקסימום. אני אעשה go back to home. טוב, אז אם זה כבר העיף אותי מהעריכה, אז אני אלך לישון וכאלה, ניתן לו קצת כוח. בינתיים בוא נראה את הסרטון שלו. אוקיי, הסרטון שלו פתאום מפתיע. כי הוא לא היה אמור לקבל כל כך הרבה מבחינת הסקור, כי השיר שלו לא אמור להיות כזה טוב. אוקיי חברים, סיימתי לערוך, יש לי פה קצת מחסור בפוינטס, ואני יכול כעיקרון להשתמש בפוינטס כאן. אני חושב אפילו, אם אני אעיף את זה, לא, בעצם לא. אני יכול להשאיר את זה ככה. אגב, הסיבה שערכתי את זה איך שערכתי את זה, כי זה פשוט נותן יותר פוינטס כאן. אז זה יותר הגיוני. אם הייתי משתמש בכל הכתומים כאן וממלא את זה כאן, אז לא הייתי מגיע לאותו כמות של האדיטינג. עכשיו, מבחינת הפוינטס, יש לי עוד 10 פוינטס, אז אני יכול להשתמש בזה, ואני יכול להשתמש בזה, ואני בעצם סגרתי הכל, ואני עומד על 54 מתוך 60. וזה אמור להיות ממש טוב. בואו נראה את הסקור. כן, סקור סביר, לא the best שלי. אבל אני חושב שאמור להיות בסדר. אני לא חושב שזה אמור לקבל הרבה רשומים, אבל נראה מה יהיה. בינתיים, אני אגיד להם לעשות סרטונים כי כל הקטע פה של הפובליקיישן ממש לא טוב. אז אני אגיד לסידני להמשיך לעבוד על זה. אני יכול לעשות בעצם עוד שיר אחד על זה וזהו, ואז אני אקנה לה משהו חדש. או שלא, לא, לא. בעצם לסידני אני לא רוצה לעשות את זה. והסיבה היא כי אני יכול למצוא פשוט שיר יותר טוב בשבילה. ואתם רואים שגם הסרטון שלי, אמנם הוא מכניס לי הרבה כסף, זה כאילו הפלוס. אם אני עושה סרטון בעצמי, אני מקבל יותר כסף מאשר שהם. אבל אם הם עושים לי סרטונים, אז אני מקבל יותר רשומים. וכרגע אני לא צריך כסף, כי יש לי מלא כסף. אז אני פשוט יכול להמשיך להגיד להם לעשות סרטונים, ובעצמי פשוט לא לעשות את זה ולהתעמק יותר ב-assignments וכל הדברים האלה ולהיות עם מריה וכל הדברים האלה, כי אני לא חושב שזה יתרום לי אם אני אעשה סרטונים. אני יודע שאתם רוצים שאני אצלם יותר סרטונים בעצמי, אבל זה פשוט לא שווה את זה. עכשיו, אני אלך רגע לדבר עם סידני, אני רוצה רגע להעלות לה את המוטיבציה. אוקיי חברים, אנחנו 85, כמעט 90%. אז היא, יש לה מוטיבציה. אני אעשה גו שופינג, אני אקנה לה שיר. יש הרבה שירים טובים, אמרתי לכם, בחנות. לסידני, אז זה ממש טוב. אומייגאד, השיר שלי מכניס 10,000 בכסף. אוקיי, חברים, קניתי שיר מדהים לסידני. אני מחכה שזה יגיע בדואר. בינתיים אנחנו נעשה רגע סלפי. קצת נכתוב גם בפיפר. סידני, תעשי make a video. אז בעצם קניתי לה את זה, שוב אתם רואים, 5 כוכבים, התעניינות יחסית גבוה, זה לא על 100%, אבל זה אמור להיות מספיק בכל מקרה. את תשתמשי בסטיישן 2. סטיישן 2 את יכולה להשתמש גם במצלמה הזאתי, נעשה נקסט. יופי, אז היא בינתיים הולכת לעבוד. חברה שלי הגיעה. אוקיי, נעשה, אוקיי, היא מזמינה אותי לסרט. כמובן שאני הולך להסכים. אנחנו כבר נלך לסרט. מקווה שהשיר הזה לא ייעלם לי. אני לא יכול לעשות ריקורד אינטרוויו עם אף אחד, אז אני לא אבזבז זמן על זה. מה שכן, אני אלך להצטלם כאן. זה ייתן לי קצת פוינטס פה. יופי, ואפשר להיכנס וללכת ולראות את הסרט. אני אתיישב כרגיל בכיסא האהוב עליי, זה הכיסא שאני תמיד בוחר. יופי, חברה שלי גם מגיעה. וזהו, נעשה go back to home. לא צריך באמת להישאר פה הרבה. הפס של האיבנטים שלי במקסימום.
אז כן, אתם רואים, הסרטון שלי בדיוק נעלם. בינתיים אני אגיד, לא, בעצם אני לא אגיד לדווין לעשות קורס, רציתי בהתחלה לעשות את זה, אבל אני רוצה רגע להעלות לו את המוטיבציה. כן, מצאתי לו שיר שלושה כוכבים, התעניינות, אני לא יודע אם 100, אבל היא בקטע ירוק, אז זה צריך להיות יחסית גבוה. מקווה שזה יספיק, שהוא יעשה סרטון טוב. אנחנו נעשה רגע מייק וידאו. זה אני יכול למכור נראה לי. יופי, נייס. אז כן, אתם רואים שלושה כוכבים. אני לא מוצא שום דבר בחנות שזה יותר משלושה כוכבים כרגע, בקטגוריה של אלקטרו ודאנס. אז זה מה שיש לי לעבוד איתו. אנחנו נעשה קאבר, אנחנו נעשה את האלקטרו ואת הגרוב בוקס. אני חושב שזה אמור להיות מספיק בשבילו. אנחנו נעשה סטיישן 3. יופי, נייס, נעשה נקסט. מה שהכי חשוב, שההתעניינות לשיר היא תהיה גבוהה. נראה לי מה שיותר משפיע זה התעניינות לשיר מאשר הכוכבים של השיר. אני לא יודעת כמה הכוכבים פה באמת משחקים איזשהו חלק משמעותי פה במשחק הזה, אבל ההתעניינות זה יותר חשוב. אז הם בינתיים שתי אלה מכינים לי את הסרטונים, ובינתיים אני אמשיך לשדרג את המחשב של קרלו, כי לא כזה יכול להגיד לו לעשות סרטון או משהו כזה, כי אין לי איזה משהו טוב בחנות, למרות שאני אחפש עוד הפעם עוד מעט. בינתיים רק אני רוצה לשדרג לו עוד פעם את המחשב. זה כבר ילו קייס. הנה, עכשיו הוא מתחיל כבר לקבל מחשב קצת יותר רציני. הנה, סוף סוף היא סיימה. אוקיי, סקור כמעט 3,000, סבבה. הוא עדיין עובד על הסרטון? אני חושב שבכללי הוא קצת יותר איטי. אני חושב שזה תמיד היה ככה. אוקיי, מכרתי את זה. קניתי את זה ומכרתי את זה. לכו תבינו. הבחורצ'יק הזה, לא יודע מה קורה איתו. גם אני רוצה לעשות רגע רניו קונטרקט בלי קשר. אני אעשה את זה גם... נעשה את זה גם אצלה, כי לא נשאר לי כמעט ימים כאן. יופי, עכשיו בחורצ'יק, תעשה מייק וידאו. וזה השיר שקניתי, גם שתי כוכבים, התעניינות 100. נראה מה יהיה. אז הפעם אנחנו עושים ג'אז, ואנחנו עושים את ה... את הסקסופון, מעולה. משתמש בסטיישן 4, זה כבר 4K. אז השיר שלה מכניס לי מיליון צפיות, אבל 6,000 רשומים, ממש לא טוב. והוא לא יודע מה הולך איתו, אתם רואים שהוא פשוט נתקע כזה? כאילו, הוא מקודם עמד כאן בפינה הזאת ופשוט... פשוט עמד, לא עשה שום דבר. אוקיי, אז זה בסופו של דבר הכניס לי רק 6,200 רשומים. אנחנו קצת לא מתקדמים כרגע. אגב, נראה אם סידני התקדמה. סידני התקדמה ב-100,000 רשומים. אוקיי, חברים, אז זה מה שקניתי. שלושה כוכבים, התעניינות 100. אנחנו נעשה מוזיקה קלאסית. ואת זה, מקווה שהפעם היא תכניס לי קצת יותר רשומים. את עושה סטיישן 2, את לא עושה לא 3 ולא 4 ולא 80, את עושה סטיישן 2. אני רוצה שגם את תעשי עריכה על סטיישן 2. לא יודע למה יש את הבאג הזה. ואנחנו נמשיך רגע לעשות את הקורס, אני לא הולך לסיים אותו. כרגע, אתם רואים, זה כבר מקבל נורמלי צפיות. כן, אני חושב שזה יגיע ל-30,000. לא יודע אם זה יגיע ליותר מזה, כי זה סוג שקצת מתחיל להיעצר כזה. בוא נעשה... שוב פייפיין. שוב חברת התקשורת לא רוצה לעזור לי. או, זה עבר את זה? זה עבר את ה-30. הנה, והסרטון הזה שלה גם, אני חושב שגם הולך להגיע קרוב לאיזה 30,000. מעולה. אז אני חושב שחברים, כבר בפרק הבא, יש מצב שאנחנו נגיע ל-4 מיליון רשומים. עדיין לא נעקוף את סידני, אבל נהיה קרובים. בכל מקרה חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.